ונעבור לשיר שתרגמתי של הקלאש, האקדחים של ברינגסטון, אי אפשר שלא לסרב על כל המהומה סביב פרופיל חדש. כשדופקים לך על הדלת הראשית, איך תרגיש? כשידיך בתוך ראשך, או היד בתוך, או ההדק של אקדחך, כשהחוק פורץ פנימה, לאן תלך? יורים עליך בפרופיל חדש, שאתה מחכה לעתיד שלא בא. אתה יכול לשבור אותנו, אתה יכול לפצוע, אבל תקבל את אותה תשובה. יש לנו בראש חזון והתנגדות בריאה. אתה יכול לשבור אותנו, אתה יכול לפצוע, אבל תקבל את אותה תשובה. יש לנו בראש חזון והתנגדות בריאה. אתה עושה כסף טוב במשטרה, בשבק ובצבא. הסתדרת, סבבה, יש לך ילדים, אבל בטח יבוא זמנך כשתבין שאתה עובד בשביל עשירים משוגעים ושונאים. נולדנו, ניקח ברשותך עוד רגע לפני שנמות. כאן זה המזרח התיכון, לא פח אשפה. התבגרנו ולא התבגרנו. כן, בואו ברצינות נשאל מה נשתנה. לא הצלחתי גם בחזרות השיר הזה, אבל לא נפגע לי את הלכה, אני מתבגר לי, דברה גלונו, רואים? הצפק לי השיר הזה. יופי.